לבב זה מקום חברתי, אני בא כל שבוע לקבוצה, יושבים כמה חבר'ה, מדברים, זה עושה טוב על הלב. כיף לי בלבב, זה מאוד מפתח ובזכות לבב הכרתי הרבה חברות. החברים הכי טובים שלי היו בתוך החדר, זה היה מחשב, מערכת, וידאו, טלוויזיה וזהו, שום דבר, מנותק חברתית לחלוטין. ובגיל 25 הכל התחיל לקרות לי, זה חברה ראשונה שהכרתי פה אחרי 3 שנים, וקבוצת חברים שאני גאה ברמות היסטריות. אני קורא להם משפחה היום, זו המשפחה השנייה שלי. יש פעם בשבוע את המועדון הזה לבב, שזה מאוד תורם לי. אני גם יוצא עם חברים מעבר לשעות הפעילות. זה לא קבוצות של זוגיות, זה קבוצות של חברה, אבל בוא נגיד, על הדרך אתה יכול למצוא גם זוגיות. אני נורא אוהב את הפעילויות בלבב. הכרתי חברים חדשים. הקבוצה עוזרת לי בכל מיני בעיות שקורים לי, נגיד בדירה, במשפחה, כאלה. והם נותנים לי לשתף, הם מאוד תומכים, נותנים עצות. ברצלונה זה היה החול הראשון שיצאתי אליו, ומאז אני כבר הייתי חוץ מברצלונה, רומניה, גיאורגיה, ועכשיו אהיה בסיציליה. טיול שעולה לי לראש זה שהיינו בדרום איטליה. עצם זה שנוסעים בלי משפחה ועם חברים, זה כבר חוויה. כדאי להצטרף, לעשות קצת מהבדידות, להכיר חברים, לעשות מדי פעם, לעשות מהסגרה, זה מקום מעולה, לבב זה הכי טוב. אין דבר יותר טוב מלנסות. קודם כל, האנשים צריכים לבוא ולנסות, ואז הם יכולים להחליט ולהגיד כן או לא. לא לבוא ולהגיד ישר לא, כי זה לא עוזר. בכלל, בכל דבר בחיים. נתנו לי את הכלים עם מי להתחבר, שזה הדבר הכי חשוב שיש. לבב זה בית, וחשוב שאנשים ידעו את זה.